מה שהיה היום ברצועת עזה היה דבר שהוא לא פחות מדרמטי. אותם מאורעות, אותם אירועים, אותה הפנייה של זעם עממי כלפי תנועת חמאס. אנחנו נצא עכשיו עוד להפסקה ברשותך, הפסקה קצרה. מיד אחריה כמובן עוד נחזור לכל העדכונים והפרשנויות. מיד. כן, זאת הפסקה קצרה מיוחד, אנחנו מתבטלים לזה. אנחנו ממשיכים לנסות לעדכן אתכם. דיברנו על כך שראש הממשלה בדרך לקריה מתהווה דברים...